טוב, אנחנו הגענו שם בפרק ו', וטעם הדבר, וטעם הדבר, כי האדם התחתון על ידי מעשיו גורם זיווג עליון ויורדים טיפין עילאין למטה, שהם בחינת המוחין דזעיר אנפין. כאן אנחנו נמצאים בסוגיה של שבירת האחוריים דאבא בימה, ואז הוא אמר בתחילת הפרק, הוא הקדים איזו הקדמה כזאת בכלל על כל הנושא של פנים בפנים ואחור באחור, כל העניין של הנסירה, שהאדם על ידי מעשה בעצם הוא מחזיר את הופך את האחור באחור לפנים בפנים, ועכשיו ממשיך להסביר את הדבר הזה עד ההסברה של העניין הזה של השבירה. אז אם כן, אז האדם התחתון גורם זיווג העליון ומוריד את המוחין למטה, שזה המוחין, שזה אנפין, והם בחינת החסדים וגבורות, אשר הם עיקר הטיפה, כנודע, כי אין יוצא מיסוד דבינה, רק חסדים וגבורות, כי מן החוכמה ובינה דזה אנפין, אינו יוצא רק הערה באלמה, שמקים החסדים המגולים שם, ומוציאים אורותיהן לחוץ. והנה, בבוא אלו החסדים וגבורות בראש זר אנפין, הכוונה היא שהם מגיעים מהיסוד של הבינה, ותכף נראה איזו הרחבה קטנה בכרם שלמה, כדי איהו נקי את החסדים, ומשתלם אחור דידי, ואיהי, איהו זה החסדים, החסד, הוא לוקח את החסדים והוא משלים את האחור שלו, והיא נקת הגבורה, ומשתלים אחור דידה. וכדי התהדו פנים בפנים, כמו שביארנו בברכת אבות. אז איך להבין קצת את כל, את כל הדבר הזה, קצת טיפה להבין את זה יותר לעומק, אז יש פה פסקה שאני חושב שיכולה מאוד לעזור בכרם שלמה, הוא אומר ככה, לזה צריך קצת ביאור, והוא, כי המוחין שנותנים אבא ואמא לזון, הם דלת מוחין, שהם חוכמה ובינה, וחסדים וגבור, והם מתלבשים בנצח והוד ויסוד דאבא ואמא, ונכנסים ומתלבשים בתוך כל אורך הזון. איך נחזור על זה? רק נראה רגע עוד כמה שורות. מהמוחין לחוכמה ובינה, הם מתלבשים בתוך הנצח וההוד דאבא ואמא, החוכמה בנצח והבינה בהוד, והחסדים וגבורות, שניהם מתלבשים בתוך היסוד דאבא ואמא, והנצח והעוד שבתוכם יש את המוחין של חוכמה ובינה, הם מתפשטים בכל אורך קו ימין ושמאל דזה אנפי. והדעת המתלבש ביסוד אמא, הוא מסתיים בחזה דזה אנפי. ולכן, עכשיו הוא בעצם מסביר את מה שהאריז"ל אמר, ולכן, החוכמה ובינה, שהם היו מלובשים בנצח והעוד, הם סתומים בתוך הנצח והעוד. דאבא ואמא, והם מתפשטים עד סוף הזעיר אנפין. אבל החסדים וגבורות, שהם מתלבשים ביסוד דאבא ואמא, הואיל והיסוד אמא הוא מסתיים בחזה דזעיר אנפין, אז החסדים וגבורות מתגלים שם, ויוצאים החסדים וגבורות בגילוי. ואז החסדים יורדים עד היסוד בסוד אור ישר, וחוזרים בסוד אור חוזר, עד הגימל ראשונות, ומגדילים על זה רמפין. והגבורות גם כן יורדים עד היסוד הזה, והולכים מאחוריו,
וניתנים בדעת ונוקבה, ואז גם הם מתפשטים ומגדילים אותה, על דרך החסדים המגדילים את זה אמפי. ואז, על ידי ההגדלה הזאת, אז משתלם האחוריים דילהון, שהיו כל אחד בחצי האחור. זאת אומרת, אם נסביר רגע את הדברים, כמה שאני מבין, לפחות בצורה, נקרא לזה, הפשוטה שלהם, המבנית שלהם, אז קודם כל ברור שאבא ואמא הם נותנים את המוחין לזון, אבל איך זה בדיוק עובד בפרטים? אז זה עובד ככה, שבשלב הראשון זה עובר מהחלק העליון של אבא ואמא, זה יורד למטה לנצח ועוד שלהם, נצח ועוד שלהם של אבא ואמא, ואחר כך זה נכנס לתוך הזון, זה נכנס לתוך הזון, זה נכנס לתוך הנצח והעוד של הזון, אבל זה יורד עד למטה. זאת אומרת, זה לא נעצר באמצע, אלא זה יורד עד למטה, וזה נקרא שזה בעצם סתום. זאת אומרת, זה יורד עד למטה, וזהו, זה כאילו ממלא את הכל. ולכן, זה בעצם מבחינתנו פחות, נקרא לזה חשוב לנו כרגע, מה שיותר מעניין אותנו, זה מה שהוא הסביר פה על הדעת. הדעת שזה בעצם השילוב של החסדים בגבורות, הדעת של אבא ואמא, שבסופו של דבר היא בעצם יוצאת דרך היסוד דאמא, היא מתלבשת, זה מתלבש בתוך הזה, אבל זה מגיע עד החזה של זה. כשזה מגיע עד החזה של זה, שם היסוד של אמא נעצר. כיוון שהוא נעצר שם, ובעצם זה, אפשר לומר כאילו, הוא עוד לא עשה את כל הדרך, כי זה החזה, זה באמצע, אז הוא יוצא, משם החסדים והגבורות יוצאים, כשהם יוצאים, הם עושים את מה שפה הוא כתב את זה בקיצור, לא כך מסביר, הוא רק אמר, החסדים משלימים את האחור דידי, והגבורות משלימים את האחור דידה, וכל אחד כאילו משלים את עצמו, ואז אחרי זה הם יחזרו פנים בפנים. פה הוא מסביר קצת יותר איך זה קורה, זה קורה על ידי זה שהחסדים יורדים עד היסוד, ואז הם חוזרים באור חוזר, אותו דבר הגבורות יורדים עד היסוד וחוזרים באור חוזר בצד של הנוקבה, ובעצם התהליך הזה, שוב אנחנו לא כל כך מבינים, אני לפחות לא מבין בדיוק את המשמעות הרוחנית, כאילו את ההבנה היותר עמוקה של זה, אבל לפחות להבין קצת את לא יודע, אני קורא לזה את המערכת, איך המערכת עובדת, אז על כל פנים, בסופו של דבר, הדרך הזאת שהם עשו פה, החסידים והגבורות, בתוך זה אנפין, שזה מה שהוא קרא לזה, המוחין, המוחין שזה אנפין, שירדו מלמעלה, עכשיו הגיעו לזה אנפין, שם הם גם כן עשו איזשהו תהליך, נעצרו בחזה, ירדו עד היסוד, חזרו חזרה, בעצם עכשיו הם כאילו בנו בצורה שלמה את החסד בנפרד, את הגבורה בנפרד, כל אחד כאילו החצי של האחור שלו עכשיו הוא שלם, ועכשיו השלב הבא יהיה שהם יחזרו פנים בפנים. הם לא יכולים לחזור פנים בפנים לפני שהאחור והאחור שלהם הם שלמים. זאת אומרת, עכשיו האחור והאחור שלהם הם בנויים כמו שצריך, נקרא לזה ככה. אז זה השלב הראשון. והרי פענו, זה ככה עוד נמשיך, אז אני ככה ננסה ככה ברצף, ננסות לראות את המהלך. והרי פענו, איך החסדים וגבורות גורמים הגדלת אחוריים, ועל ידי כן יכולים לחזור פנים בפנים. אז זו נקודה חשובה. אי אפשר לחזור פנים בפנים לפני שהאחוריים שלמים. כי בשביל לחזור פנים בפנים צריך שקודם כל יהיה את מי להחזיר. אז אם האחור בעצמו עוד לא שלם, אז אין ברור שהוא לא יוכל לחזור לפנים. לכן השלב הראשון הזה שנעשה עכשיו הוא משמעותי כדי שהאחוריים יהיו שלמים. נמצא. כי בוודאי הוא שבערך בחינה זו יותר גדולה הערה של החסדים וגבורות הבאים להם מחדש מהערה שהייתה להם בראשונה. למה? לפי שהערה הראשונה הניחה בבחינת אחור ואחור, והערה זו החדשה החזירתם פנים בפנים. נמצא כי זו הערה המחודשת,
היא תיקרא פנים בפנים. אבל בערך בחינה אחרת לא תיקרא אלא בחינת אחור באחור. לפי שלא הגדילה רק בחינת אחוריים, כנל. וממילא, אפשר לשים קו, אצלי שמתי קו על הממילא, וממילא הוחזרו פנים בפנים מעליהם, ובבחינה זו תהיה הערה זו פחותה וגבוהה מהראשונה, כי הראשונה תקנה ועשתה כל הפרצופים כולם שלמים, וזאת לא עשתה רק הגדלת החצי אחוריים. יש פה כאילו שתי בחינות. יש בחינה, כמו שאמר בהתחלה, שההערה החדשה היא יותר גדולה מההערה הראשונה, כיוון שהיא בסופו של דבר תגרום לזה שיהיה פה פנים בפנים. היא השלימה את החצי אחור של זה, את החצי אחור של זה, ועכשיו ממילא הם יחזרו להיות פנים בפנים. אז מהבחינה הזאת זה הערה גדולה יותר. אבל יש צד הפוך, והוא שההערה הראשונה היא בעצם עשתה כל אחד מהאחוריים בצורה שלמה. לא חצי אחוריים, אלא אחוריים שלמים. זאת אומרת, כל אחד היה בנפרד, והיה לו את האחור שלו, והם לא היו... הם לא היו ביחד, הם לא השלימו את החצי האחור של, של הזה. הבחינה הזאת, זה הערה יותר גדולה מההערה השנייה, כי ההערה השנייה היא תקנה רק את החצי האחוריים. למה היא יותר גדולה מהצד השני? כי ממילא, בעקבות זה, הם בסוף חזרו להיות פנים בפנים. אז לכן יש פה שתי בחינות, גם פה הקרן שלמה בהמשך, מביא פה משאר ההקדמות, קצת מסביר גם את זה טיפה יותר ככה, בשאר ההקדמות זה מוסבר קצת יותר טוב, הוא אומר ככה, והטעם כתרי נוחים דזה, הנקראים חוכמה ובינה, אין אורותיהם מתגלים בזה, כי הם מלובשים תוך נצר ועוד אהבה ואימא, שראינו קודם, ואין יוצא מהם רק הערה מועטת, בכוח האורות החסדים המגולים, כנודע. מה שאין כן בחסדים הוא גבורות המתלבשים בתוך יסוד אימא, שראינו קודם, המסתיים בחזה דזה, ומשם מתגלים בגילוי גמור, ויוצאים לחוץ תוך זה רעמים ומהירים בו. ולכן העיקר היום החסדים וגבורות כנזכר, ונמצא, כי בהתפשט החסדים והגבורות למטה, בגוף הדזה, אז החסדים ניתנים אל זה, ובהם נשלם ונגמר בניין החור שלו בשלמות, והגבורות ניתנים אל הנוקבה, ועל ידי זה נשלם האחור שלה, ויש לו אחור שלהם, ולאחור שלהם, ואז יכולים לחזור פנים בפנים. כיוון שאחוריהם שלמים, ואין אתה יכולת בחיצונים להתאחז שם. שאין כי בתחילה, שהיה לזה חצי אחור ולזה חצי אחור, והיו יכולים להתאחז בהם. לכן אתה יכולים לחזור פנים בפנים, כי אין פחד מן החיצונים, כנזכר אצלנו, בביאור כוונת ברכת אבות של העמידה וכולי, ובזה הלשון, ומובן הלשון של, של כאן, זה בעצם הסביר עוד את, את החלק הראשון שראינו קודם, ועכשיו הוא אומר, לגבי מה שדיברנו עכשיו, שנמצא שההערה המחדש שהייתה להם בראשונה, פירוש, כי בית פעמים נתנו הבא ואימא מוכין לצורך הזאת. אחת הוא כדי להציל אותם ולבנותם, עד שנעשו פרצופים שלמים, ונשארו אחור באחור. פעם השנייה עכשיו, ניתנה להם בוחים מחדש, כדי שישתלם מהאחוריים שלהם, ויחזרו פנים בפנים. הוא בא לומר כאן, שהואיל וההערה הזאת החדשה, החזירה אותם פנים בפנים, היא גדולה מההערה הראשונה, שעל ידה הוחזרו פנים בפנים, ויכולים להזדבק. שאין כאן ההערה הראשונה, שלא יכלה לחזור אותם פנים בפנים. אז... זה, אז זה היתרון של ההערה השנייה. וההערה השנייה היא השלימה את האחוריים, ועכשיו הם יכולים לחזור פנים בפנים. מהצד השני, מה שהוא אמר קודם, מה היתרון של ההערה הראשונה? ההערה הראשונה עשתה והצילה כל פרצופיהם, וזאת ההערה החדשה, לא עשתה רק בחינת הגדלת חצי האחור שלהם כנזכר. ומה שחזרו פנים בפנים, עטיה ממילא. לכן זאת ההערה החדשה,
תיקרא בבחינת החור באחור, כי תועלתה הייתה הגדלת חצי האחור לבד, כנזכר, עד כאן לשונו וכו'. זאת אומרת, בוא נגיד, פחות הייתי ככה מתעכב על רק להבין את, להבין את הפשט, בוא נגיד, בפשטות, ההערה השנייה היא בסופו של דבר, למרות שהיא נקראת אחור באחור, אבל היא גדולה יותר, כי בעקבותיה, בסופו הם חוזרים לפנים בפנים, יש איזו בחינה שההערה הראשונה היא גדולה יותר, כי היא בעצם עשתה איזה פרצופים שלמים כאלה. אז מהבחינה הזאת, היא כאילו עשתה עבודה יותר גדולה. אבל מהצד השני, וההערה השנייה, היא כבר, בגלל שזה לקראת הפנים בפנים, אז כמו שהוא אומר, היא כאילו מגדילה את החצי אחוריים שלהם. הכל פנים, יש בחינה כזאת, יש בחינה כזאת, בשורה התחתונה, מה שחשוב, נקרא לזה לענייננו, אנחנו ככה רוצים להבין את המהלך שאנחנו הולכים פה, שזה איך נשברו האחוריים. אז כרגע אנחנו נמצאים בשלב שבו הם חוזרים פנים בפנים, והנה, עכשיו, פסקה הבאה ממשיכה את התהליך קדימה. והנה, מה שאמר שנפלו האחוריים לאבא ואמא, הוא על בחינת חסדים וגבורות המגדירים האחוריים ומחזירים פנים בפנים. לכן, אל תטמע אם אנו אומרים ומכנים בחינה זו פעם פנים בפנים, ופעם אחור באחור, והוא על בחינת החסדים וגבורות הללו, שהם הבחינות שהגדילו אחוריים, וכל זה נפל למטה, והוא בחינת חסדים וגבורות, שלוקחים הבא ומה מן הכתר, שהוא אמר אחד בי, כדי להחזירה פנים בפנים, כי גם באבא ואמא, היה בהם בחינת אחור באחור, כמו שנבהר בעזרת השם, בהמשך. כבר ידעת, כי הטיפה מצייר את הבלד, הוא מגדיל, והוא הבחינה הזאת, החסדים וגבורות, ואלו הם סוד האותיות, שמהם נוצר הבלד. ועוד, כי האותיות תמיד לעולם הם בחינת הכלים כנודע, ואלו נעשים כלים לאבא ואמא בסוד האחוריים כנזכר, ואלו הם שירדו למטה עם שארית החסדים היורדים לצייר הכלים של הוולד, שהם זין מלאכים לבחינת זון. זאת אומרת, אם ננסה להביא ככה את התמצית של הדברים שאנחנו צריכים ככה למהלך שאנחנו נמצאים בו, כשאנחנו אומרים שנשברו האחוריים של אבא ואמא, בעצם אנחנו מתכוונים לתהליך שראינו עכשיו. זאת אומרת, עצם הירידה של המוחים של אבא ואמא, כמו שראינו, הם יורדים למטה, בהתחלה הם יורדים לנצח ועוד שלהם עצמם, אחר כך הם יורדים לתוך הזה אנפין, חלק מהם יורדים לנצח ועוד, הדעת שלהם יורדת לתוך החסדים והגבורות שזה אנפין, ועצם הירידה הזאת של האורות של אבא ואמא, שהם יורדים לתוך החסדים והגבורות שזה אנפין, ושם הם, כמו שראינו, הם יוצרים בחינה של אחוריים, שאחר כך ממילא הם יתהפכו לפנים בפנים. זה כבר התהליך הפנימי בתוך הזה אנפין, שתכף נראה שזה השבירה, פה, שם תהיה שבירה מלאה של הזין מלאכים, השבעת מלאכים שנמצאים בזה אנפין. אבל לענייננו, אם אנחנו רוצים ככה לדייק ולהגדיר תורה תמציתית, אז כשאנחנו אומרים שנשברו אחוריים של אבא ואמא, הכוונה היא לירידה שלהם לתוך זר אמפי, בעצם הירידה שלהם לתוך זר אמפי, שמתחילים כבר לדבר פה על תהליכים פנימיים, זה עצמו נקרא ירידת האחוריים של שבירת האחוריים, כן? שבירת האחוריים של אבא ואמא. זאת אומרת, הפנים של אבא ואמא הם שלמים, הם לא נשברים, כי זה החלקים הגבוהים שלהם. אבל החלקים הנמוכים יותר של אבא ואמא, הם נשברים בדמות זה שהם יורדים לתוך המציאות של החסדים והגבורות של זה אנפין,
ועכשיו, כמו שהוא אמר, אנחנו כבר נמצאים בתוך הזה אנפין, זה אנפין עכשיו, כן, עכשיו כבר יש את הוולד, הוולד זה בחינת האותיות, האותיות הן תמיד בחינת כלים, ועכשיו, הכלים האלה, זה שבירת הכלים. זאת אומרת, ברגע שהגענו, ברגע שהכל יורד למטה, אז עכשיו, הכלים האלה של הבא ואימא, של זרמפין, הם נשברים לגמרי. זה שבירת השבעה המלאכים, הבא ואימא, רק האחוריים שלהם נשברים, אם יש מוכין לעוד פסקה אחת, בואו נראה עוד פסקה אחת, ככה עוד קצת למשהו שגם ימשיך הלאה, אבל נראה אותו פה, והנה, כל אלו הם בחינת כבית אותיות התורה, וזין מהם הם כלים לזין מלאכים, ותתבר מהם הם כלים לאבא ואמא וכנל, כי יותר גדולים הם אבא ואמא מכל הזון, וסימן לאותיות אבא ואמא הם יוד קה, כי אבא ואמא הם גם כן סוד יוד קה שבשם כנודע. אנחנו יודעים שאבא ואמא הרי שם יוד קה וו קה, יוד קה זה אבא ואמא, וו קה זה לאנפי ונוקבה. אז יוד קה ביחד זה ה, זה יוד וה, ביחד זה 15, זה 15 אותיות מתוך 22, שהן האותיות הגבוהות יותר. והאותיות זה הם שעטנז גץ. והתתבר באותיות הנשארים, דאבא ואמא, ומהם הם אחוריים דאבא ואמא שהם בדק חיה. כנזכר בתיקונים ובזוהר. ושאר האותיות הם אוכל מספרת, והם הפנים דאבא ואמא. זאת אומרת, אם אנחנו מחלקים את ה-22 אותיות, אז החלוקה שלהם היא כזאת. אגב, המושגים האלה מאוד מוכרים מהספרות סתם. הוא גם מדבר על זה בהמשך. אנחנו יודעים שהשעטנז גץ יש 3 תגים על כל אות, על הבדק חיה יש תג אחד על כל אות. על האוכל מספרת אין תגים בכלל. זה לפי הרמה של האותיות. השעטנז גץ זה הזין מלאכים שנשברו לגמרי. כל הכלים שלהם נשברו לגמרי, כמו שהוא אמר, זה הוולד, זה האותיות, זה החלק התחתון של האותיות, והם נשברו לגמרי. ולכן הם צריכים 3, זה הוא יסביר, נראה את זה בהמשך, למה הם צריכים תגים עם 3 זה. בתוך ה-15 של אבא ואמא, שזה בסך הכל יוד קי זה 15, זה עצמו מתחלק ל-9 ו-6. ה-9 זה בחינת הפנים של אבא ואמא. כמו שאמרנו, הפנים של אבא ואמא לא נשברו, ולכן האוכל מספרת אין להם תגים בכלל. הבדק חיה זה ה-6 אותיות מתוך ה-15, שהם מבחינת האחוריים של אבא ואמא, שהם כן נפלו ונשברו, כי כמו שאמרנו, הירידה שלהם לתוך הזרע אנפין, לחסדים והגבורות של זרע אנפין, זה מבחינת הנפילה של האחוריים שלהם, ולכן יש להם מתק אחד, כי הם מצד אחד הם שייכים לאבא ואמא, אז הם אותיות גבוהות, מצד שני, האחוריים שלהם נשברו. אז כדי לבטא את דרגת האמצע הזאת, אז לכן יש להם מתק אחד לעומת ה3 תגים של השעטנז גץ, ובעזרת השם נראה בפעם הבאה גם את קצת יותר לעומק את השעטנז גץ, איזה מילים יש בתוך השעטנז גץ, ו3 תגים ובדק חיה. זה ההמשך בעזרת השם. זה מה? טוב, יישר כוח, זה פער יפה, זה פער גדול, מי שוודיה ישר להריזה.